אוקיי, אז חברים, מה קורה? אנחנו עומדים לעשות, בעצם להראות לכם את הנשק הכי שבור בצ'פטר 5 סיזון 3 שאף אחד לא מרים, זה בעצם הפיסטול, ניצחנו כבר בזכותו. אוקיי, אז חברים, סיבה ראשונה, תראו איזה מדויק, ליטרלי מטורף. הרילוד ספיד שלו זה הרילוד ספיד הכי מהר שיש במשחק, תראו. אחד, בום. עכשיו תראו כמה הוא מוריד. 60. הוא מוריד אותו בשנייה, והוא ניתן כל כך מהר. ובקושי מפספס. ותראו איזה איים טוב יש לו, ככה. עזבו שאני שחקן שלט. עזבו שאני שחקן שלט, זה עדיין טוב. אוקיי, יאללה. האיים שלי לא כזה טוב, אבל זה עדיין משהו כזה טוב. אתם רואים? זה מטורף, הוא מוריד 60 להדשוט. תראו איך זה נראה מהצד שלי. רגע, נשים... רגע, אני אוכל. תראו איך זה נראה. זה מטורף, חברים, זה מטורף. בעצם, דיוויד, בוא תעמוד פה, אתה מתנדב. תראו. אני בעצם דיוויד, תעזוב. אוקיי? אני מכוון לך לראש, אוקיי? ואני צריך לגעת רק ככה, ככה. זה ממש מטורף. אני צריך לגעת רק ככה, ממש בקטנה למטה. זה מטורף ממש. הבלום של זה די מטורף, אבל שקיר. אוקיי, אז חברים, זה די כל הסרטון. זה הכל היום, עד הפעם הבאה, תשימו לייק וסאב, נראה אתכם.